كان باي كان تيك وان كان ادي نانات كان ما سيتم انتم جنبك يا خمام كان او لعبتيك ما سيتم ما سيتم شلو ما سيتم سانتا مونيكا بانيا كذا ما سيتم كانوا بسانتا مونيكا كمينو كمينو داليا ما نكتب كمينو ايه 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 ניכנס לראות את ההכנות טוב, למה לא נכנסים? את ההכנות לא, אפשר, לא, אולי תיכנסו רחל, תרגילי שם את כל החבר'ה שתיכנסו אביטל עודד, תגיד שלום דרור אני אכל את זה יחד, אני כאן מורכב גם את סלמה זה וידאו? את מגוערבת? אבי, איזה אימנות הבאת לנו היום? מה? איזה אימנות הבאת לנו היום? גליל וקוט דיוון מאיזה בציר? מה? מאיזה בציר? 93 93 זה נשב טוב? כן בואו, מיכה, שלום שלום חדש מזל טוב, יום מזל טוב אלי, אני מה זה ברכת? יאלי, תשאיר לנו יום עם הולדת עוד מעט איתן לא שלום שלום עם השולחן אמא, הכל מוכן? אמא, הכל מוכן? אמא, נו, הכל מוכן? מבט, מבט, תקרינו! אמא, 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 כן, אמא, כן. אמא, מספיק. היה? יאללה, אתם לא מתאים לרסיטה להם? יאללה, באמת אתם לא מתאים לרסיטה? אין כפון, אחרי צדק רגע, רגע, אף אופי, מה עוד פעם, עוד פעם? תצלם אותו כשמך אמא, בואי רגע, אמא אמא, בואי רגע לא יש לי אלו כדי שלא כל פעם יהיה במצב יש חץ, כן? קצת פזור לתמי אז יאללה שנייה שני חיים קטע ראשון של היידן וקטע קצר שאני לא יודע איך קוראים לך
קטעים של מה? אה? של קונצרט, של סימפוניה, של שירה. אנחנו נסתכלים, לא משהו. זווית משם.